שלום לכם בני ישראל, כאן נדבר אליכם שוב, שגיא פטיטו, המשיח הצלוב בבית האסורים, בית חולים מזרע לחולי נפש, ותאמינו בני ישראל, לא חולי נפש אני, אלא אני, המשיח האחים שלי צולבים אותו בכל דור, שנאמר, אל תיגעו במשיחי בין ואל תראו בני ישראל היקרים. מתי תעשו תשובה בני ישראל היקרים על תשובת ישוע המשיח? מתי תתפללו, מתי תתעוררו לעשות תשובה? אם לא תעשו תשובה מהר תאבדו. ירבעם מלשון נותן חיים, ויש יאבד מלשון אין חיים. אדם יאבד, יתחי הנצח וישאר בגיהנום לנצח נצחים. חל ושלום לא עליכם בני ישראל היקרים ולא על אף אחד בעולם. אנא חזרו בתשובה שמע אלוהי ישראל תשובות שמו, ישוע משיחו, מלא יחידו. תפסיקו להתעלל בעניים, באביונים. תבינו שבקרוב מאוד ירדו ברקים מהשמיים, אש ואבני על הגביש, בקרח ירד מהשמיים עליכם ותקבלו מכות כאלה קשות שתמותו בהם. וגם מתגענים עלינו ערביי ישראל וערביי סוריה וערביי לבנון וערביי ירדן וערביי מצרים להיכנס לתוך ישראל לעשות בנו מלחמות ושפטים עצומים ביותר בני ישראל היקרים. למה? כי עזבתם את ישוע המשיח, לא קראתם את ישעיהו נ"ג, מה מדובר עכשיו על המשיח? ישוע מדובר על המשיח, ישוע בישעיהו נ"ג בני ישראל היקרים. עוד משהו שיוסיף לכם בני ישראל היקרים. חזרו בתשובה שלמה, מהר, חזרו בתשובה בני ישראל היקרים, תחזרו בתשובה. אם לא תחזרו בתשובה תאבדו בגיהנום. אוי לכם ביום הדין בני ישראל היקרים, תחזרו בתשובה. ולא רק שאתם צריכים לחזור בתשובה, תראים עשו 3 ימים 3 לילות על צלבת ישוע המשיח. אם לא תצומו 3 ימים 3 לילות על צלבת ישוע המשיח, תאבדו בגיהנום נצחי בני ישראל היקרים. לכם בני ישראל היקרים, מתי לעשות יום צום תענית להספד את צלבת המשיח. אני מציע לכם בני ישראל היקרים להפסיק למרוד במצוות יהובה, להפסיק להיות גנבים, להפסיק לשקר, להפסיק לתחמן, להפסיק לאנוס, לרצוח, לקפח את האחר. תבינו שכולכם מזהים אחד לשני וכולכם אמורים להיות בני אלוהים. בני אלוהים כולכם אמורים להיות בני ישראל היקרים. אם לא תרצו להיות בנים של אביכם שבשמיים, תהיו עבדים, משפחות וזונות לכל מי שיראה אתכם, בין אם זה מהגויים, בין אם זה מהיהודים, לא משנה מי, אין הבדל בין יהודי לגוי בני ישראל היקרים. ותאבדו, מה להגיד לכם בני ישראל היקרים? אני מתחנן בפניכם שתחזרו בתשובה שלמה במהרה, אמן. אם לא תחזרו בתשובה שלמה, תאבדו בגיהנום, באש הגיהנום בני ישראל היקרים. מה לעשות בני ישראל היקרים? זה מה שקורה בדור שלנו, בדור שלי, שלך ושלו, שמי שלא עושה טובה יאבד בחטאו. לכן בא ישוע המשיח שמת על הצלב בשבילנו, לכפר לנו על חטאינו, להבין שיש סליחה ומחילת חטאים אצל ישוע המשיח. מי שמאמין בו יקבל אותו כמורו כרבו, ומאמין בו ברוחניות, ולא נוגע לא בסמים, לא בסיגריות, לא באלכוהול, ולא בשום סם אחר, לא נוגע בכלום, רק מתקרב לאמונה בישוע המשיח. וזה הדבר הכי חשוב ביותר בני ישראל היקרים. מבינים בני ישראל היקרים, אני אומר לכם? תחזרו בתשובה שלמה מהר, ובקרוב אש ותימרות ואבני על גביש יפלו עליכם אם לא תעשו תשובה. אבני על גביש ובוערים באש יפלו עליכם ותשרפו ותמותו. גם תכם להיכנס לפה כמה מיליוני ערבים מארצות ערב, מאיראן, מסוריה, מטורקיה, מלבנון, מצרים, ירדן, עיראק, איראן,
בתימן. בני ישראל היקרים חזרו בתשובה שלמה. שגיא, בוא תשתה כדורים, תסיים עם זה, אחי. כן. חזרו בתשובה שלמה, בני ישראל היקרים. סבבה, שגיא. חזרו בתשובה שלמה, בני ישראל היקרים, תאבדו בגלות הגמרא הזאתי. ומי בני ישראל אני אומר לכם? אם לא עשו בתשובה שלמה בגלות הגמרא הזאתי, תאבדו. לכן עשו תשובה, עשו פרי תשובה, ראוי לי תשובה למעשיכם בני ישראל היקרים. תחזרו בתשובה שלמה, תפסיקו לצרוד משיחים, תפסיקו להתעלל בנביאים, תפסיקו להתעלל באנשים חסרי ישע, עזרו לחסרי ישע, תכניסו לכם אנשים עניים ובריאים, חולים, וככה תזכו להתגלותו של ירוע צבאות אלוהי ישראל, אם תיתנו לבית שלכם למען אנשים עניים, מסכנים וחולים, ולא משנה מה הם עשו בחייהם, תקבלו אותם באהבה שיוכלו ויצאו אצלכם, בני ישראל היקרים. ואני מציע לכם, בני ישראל, דרך א', לקפוץ אל הרכבת בזמן לפני שהיא תיסע, או שתפסידו את הרכבת ותישארו בגיהנום לנצח נצחים. לכן חזרו בתשובה לשמה אלוהי ישראל, תבינו איש אשר חטא בחטאו ימות, ובצמיס מחילה ושיחת חטאים תישאו המשיח, מי שחוזר בתשובה שלמה, אמן. להתראות בני ישראל היקרים, שבוע טוב וברך, זה המסר שרציתי למסור לכם בני ישראל היקרים, אוהב אתכם בני ישראל היקרים.